בפרשה ממש בכמעט בחטף, מוזכר זבח תודה, אבל הוא מוזכר בצורה שהיא מופרדת משאר הקורבנות, וגם הכלל שאסור להותיר מהקורבן מופיע צמוד לזה. אני אסביר למה זה משונה. אנחנו יודעים כבר מהפרקים הראשונים של ויקרא שלכל קורבן יש זמן שצריך לדאוג לאכול אותו, ואסור להותיר. ויש איסור נותר, כל אחד לפי הלוח זמנים שלו. והכי מפורסם זה בפסח באמת, נכון? שצריך לזמור עד חצות, אצלנו זה נשאר מאכילת האפיקומן, אנחנו זוכרים את זה. ופה יש ציון נפרד של זבח תודה, נפרד מכל שאר הדברים, וציון מיוחד לנושא הזה של המותר, שנופיע. עכשיו, חוץ מזה, מילה שכאן בולטת בפסוק זה לרצונכם. מה זה הלרצונכם הזה? אנחנו יודעים שיש כל מיני קורבנות שמובאים בכל מיני הקשרים. אז באמת, יש דברים שמוכרחים לעשות. אי אפשר להכריח לבודות. אי אפשר להכריח לבודות. זאת אומרת, אתה יכול ללמד ילד להגיד, עכשיו אומרים תודה. אז זה לא תודה. אוקיי. אז באמת אתה מצביע ממש על הנקודה. שנייה, זה יזמזם כל הזמן, אני לא אתעסק. אתה מצביע על הלב של הדבר. באמת, יש כל מיני קורבנות שהם לא לפי לוח זמנים, שאתה בוחר מתי להביא אותם. לא כל דבר יושב עליך, אתה כמו תפילת שחרית, שאם לא תגיד חיית שמע בזמן זה... אבל תודה הוא כנראה משהו אחר במובן הזה. זאת אומרת, זה לא רק שאתה בוחר מתי ואיך ואם מתאים, ואם עכשיו אתה רוצה כפרה אז תביא משהו, או היולדת שיש לה שנים להביא אחר כך. אבל באיזשהו מקום, רוב הדברים האלה נוצרים כחוב. התודה היא משהו אחר. הפסוק אומר, ברצונכם ממש, והמדרש מתחיל להתבחבש את זה, זה משתקף לאברבנאל, אברבנאל אומר, שרת אומר לאכילה צריך, תלמוד לומר, האוכל בשר אווירי, לא אמרתי לכם זבחו כדי שתאמרו נעשה רצונו, לא ברצוני, אתם זבחים עליו ברצונכם, של מה ברצונכם תזבחו. מה מטריד שם את המדרש? פעמיים כתוב תזבחו? מה הרעיונית מטריד המדרש? מה זה לרצונכם? שהקורבן אמור להיות אלוהים ולא פתאום בסוף. זאת אומרת, אתה דווקא היית מצפה שיהיה פה. אוקיי, אבל עכשיו נראה לי שהמדרש מגיע מהכיוון ההפוך לגמרי. הוא אומר, שמת אומר לאכילה הוא צריך. מי? מי צריך אכילה? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה המחשבה הזאת שאומרת, אני נותן לו מתנות כי הוא צריך את זה. זה מה שמפחיד את המדרש. למרות שכאילו אתה באת מהכיוון השני, שבעצם כל הקורבן הזה, כי השם אומר. יש גם אלמנט של בחירה בעצם. פה זה, את צודקת, אבל פה זה יותר מאשר בחירה. פה הוא אומר, אני שנייה בתוך הנעליים של המדרש הזה, הוא אומר, אתם נדמה לכם שאתם נותנים לקדוש ברוך הוא מה שהקדוש ברוך הוא צריך. אוקיי? את השאלה הזאת אפשר היה לשאול על קורבן עולה וכל הדברים האלה. אבל כנראה בתודה יש איזו נטייה לחשוב שאני משלם. כן? אני מרגיש רגש ככה של, אני רוצה להגיד תודה, בסדר, אז אני אתן לו כדי שיהיה לו מה שצריך לו. לא. רגש התודה זה הצורך שלך, לא הצורך של הקדוש ברוך הוא. כן? אם אתה מביא זבח תודה ואתה חושב שאתה משלם למישהו משהו, מישהו שצריך משהו, אתה לא צריך את הבשר שלכם. כן? אז הדגש בתודה וברצונכם זה, תודה זה ז'אנר מיוחד, שבו הדברים מתחדדים. כן? אם אתה חושב שאתה בא פה לשלם איזה חוב, או כדי לשמור על יחסים טובים, או כי יש איזו מחשבה כזאת שאומרת נגיד זה בצורה בוטה, מישהו שמעתי פעם איזה פסיכיאטר מדבר על זה שהאדם המודרני
הוא נמצא כל הזמן או בדיכאון או בחרדה. כשאין לו מה שהוא רוצה הוא בדיכאון, כשיש לו את מה שהוא רוצה הוא בחרדה שהוא יאבד את זה. כמובן אנחנו קופצים את זה, מה פתאום? הוא נמצא בתקווה ובתודה. אבל, שזה כל הזה שבעולם. אבל יכול להיות שהמקום הזה של החרד קצת, יביא אדם לרוץ עם זה לבית המקדש, לתת זבחי תודה. כי הקדוש ברוך הוא צריך אותם, כן, הוא מפחד לא לסכן את מה שכבר יש לו. ועל זה ככה קופצים ואומרים, לא. תודה זה תהליך פנימי שאתה עובר. אתה רוצה להביע תודה, לחגוג תודה, אז תהיה מודע לזה, שזה לרצונך. כל הנושא הזה של תודה, זה תהליך חיובי, וזה תהליך שכאילו גם הקורבן הוא משהו רצוי, אבל לא כי הוא צריך את זה, כי אנחנו צריכים את זה. טוב, ועוד ייחוד ממש של התודה, זה המדרש הזה שאומר שגלוי שלעתיד לבוא כל הקורבנות בטלים, וקורבן תודה אינה בטלה לעולם. מרחיבים, זה הבסיס, ואז מרחיבים אומרים כל ההודיות בטלים, והודיות תודה אינם בטלה לעולם, ובמשך זה אומר למעשה כל התפילות בטלות חוץ מתפילת תודה. מה זה? אתם מבינים את זה? ברובד הפרקטי אני אגיד שתודה אפשר להביא מנחות מהצומח. אוקיי? אז בחזונות צמחונות והשלום, הרב קוק אומר, בעבר מלכת יהודה בירושלים, הוא אומר, כי מלכה זה סולת. כן? זה קורבן שהוא לא ציווי, אז לכן הוא נשאר. בדיוק העניין. כי אנחנו לא מצווים להביא אותו. אז אין מה לבטל במה שאנחנו לא מצווים. אי אפשר לבטל משהו שהוא לא צווה. ויש אפילו איזה רצון כזה, שאתה יודע, בישיבה של הבנים שלי, התיכונית, יש שם איזה אלמנט כזה שעובד כל הזמן על את מה שאתה חייב, תעשה כי אתה רוצה. זאת אומרת, תשחק את המשחק הזה. בסדר, לא נגיד לך שאתה לא חייב, אתה חייב. והתיאור הזה לעתיד לבוא של עולם אוטופי, זה שכל התנועה הדתית היא תנועה של ברצונך. נחזור לזה אולי בדקה האחרונה, אבל אז כל הדברים שיושבים לנו לראש בתור חובות, זה יבטל, אבל כל העבודת השם היא עבודה של תודה, עבודה של רצון. בסדר, אז עכשיו זה היה המקום האישי של תודה והחיבור לפרשה, כי אי אפשר בלי. אני רוצה לבחון את הנושא הזה של תודה בפרספקטיבה יותר רחבה, אולי טיפונת לאומית יותר. יש כאן את הפסוקים מישעיהו, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ על מוות אור נוגע להם, כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו, ויקרא שמו פלא יועץ אל גיבור אביעד שר שלום. למרבה המשרה ולשלום אין קץ על כיסא דוד ועל ממלכתו, להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה, מעתה ועד עולם, קנאת השם צבאות תעשה זאת. אז הפסוקים האלה לא נעים להגיד, מצלצלים נורא נוצרים. בן יולד לנו. למה? כי אלה כנראה הפסוקים הכי מפורסמים בעולם, אבל לא בזכותנו, בגלל הדת הנוצרית שיושבת מאוד חזק על הפסוקים האלה. טוב, בסדר, מי שלא, כי ספק השפעה נוצרית אשריו, אבל אם הייתי קוראת לך את זה בתרגום האנגלי, אז היית שומע ברקע אורגן. גם יש את פח ואת כל המלחינים שפתחו להרחיב את זה. עכשיו, למה? כי זה מאוד משיחי, והאלמנט המשיחי מאוד חזק. אבל בואו נראה מה כתוב כאן. למרבה משרה, יש מישהו כאן עם משרה מאוד, עם המון כוח, ולשלום אין קץ, והוא יכול לגרום לשלום אינסופי בעולם, והוא יושב על כיסא דוד ועל ממלכתו. בסדר? איש בעל עוצמות אדירות, שיביא שלום לעולם וישב על כיסא דוד. במשפט של צדקה. כן. ואיך קוראים לדבר הזה? גם במסורת היהודית, משיח. כן? אז בואו נראה, בסדר. וטיפון נדבר על גרפיקה, יש שם דבר משונה, פונטים. למרבה, יש על מם סתומה באמצע המילה. עכשיו אנחנו יודעים מכתובות ארכיאולוגיות שמם סתומה באמת פתוחה למעשה, כל הפתוחות והסתומות הם שימשו לחילופים. אבל במשך הזמן זה, זאת אומרת, בכתובות רואים לפעמים ככה. במשך הזמן זה מתייצב. והמנצפח של סוף
מילה משמשות רק בסוף מילה, ואנחנו מכירים את האותיות הפתוחות לאמצע מילה. בכל התנ"ך כולו יש רק שני מקרים של חילופים. בנחמיה יש, אני חושבת, נון פתוחה בסוף מילה, ופה יש מם סתומה באמצע מילה. מקרים יחידאיים, מה שאומר דרשני, כן? אז הנה הגמרא דורשת את זה. למרבה המשרה ולשלום אין קץ, אמר רבי נחמן דרש בר כפרה וציפורת. מפני מה כל מם שבאמצע תיבה פתוח וזה סתום. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח בסנחריב גוג ומגוג. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה דוד מלך ישראל שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך, לא עשיתו משיח? חזקיה, שעשית לו כל הניסים הללו ולא אמר שירה לפניך, תעשירו משיח, לכך נסתם. אז יש כאן איזה משל כך נראה ברש"י, איך הוא רואה את זה, אבל זה כאילו מישהו התחיל מילה, למשיח, כן? ונסתם לו, טוב, זאת אומרת, למרבה המשרה או לשלום אין קץ. זה סימול גרפי של המחשבה שהסתתמה. מה הייתה המחשבה? שחזקיהו, עוד שנייה נברר מי זה חזקיהו, הוא יהיה המשיח, והמלחמה הזאת האחרונה של סנחריב, שהוא עומד בפניה בעוד כמה דקות, היא תהיה מלחמת גוג ומגוג, ואז יגיע קץ ההיסטוריה והכל יהיה ever after. והנה למשל רש"י דורש את הסמל הזה בכמה דרכים, הוא אומר, מם שבתיבה למרבה המשרה סתום. לכך נסתם. כלומר, נסתמו הדברים שהיו במחשבה ולא נעשה. זאת אומרת, הייתה מחשבה, הסתתמה. לישנה אחרינה, שביקש הקדוש ברוך הוא לסתום צרותיהם של ישראל, שביקש לעשותו משיח. כן? זאת אומרת, דווקא המם מסמל את הגאולה שעמדה לבוא. לא יקרה. ומורים רבים פירש לפי שנסתם פיו של חזקיה ולא אמר שירה. אז זה כבר מתחיל לבוא חשבון עם חזקיה. אבל שיש כאן זיהוי של הפלא יועץ עם חזקיה? כן, אז מה הסיפור כאן? מי שמדבר הוא ישעיהו. ישעיהו עבד במהלך הקריירה שלו עם 4 מלכים. עוזיהו, אחז, חזקיה... מה? יותם. חזקיהו, יותם, אחז. כן? חזקיהו... לא. שוב. עוזיהו, אחז, חזקיהו... יש גוגל. בסדר, ככה זה אמור. עכשיו, בימי עוזיהו היה שפע כלכלי מאוד גדול, והעבודה של ישעיהו הייתה להטיף להם שלא ישקעו בחומרנות, ושידברו אחד לשני, ויסתכלו מסביב, וקצת רוחניות, קצת בן אדם לחברו. אחר כך הגיע אחז. ועם אחז היה לי ישעיהו ויכוח עקרוני מאוד מאוד גדול. כי אחז התעסק בפוליטיקה האזורית. היו מהלכים של אשור, שדווקא היו מחוברים דרך מצרים, לכיוון מצרים, אבל בדרך היו צריכים לעבור דרך ארץ ישראל, וישעיהו, בתור השקפת עולם, חשב שצריך להישאר מחוץ לפוליטיקה. בכלל, אם מסתכלים בנבואות, כשמצליחים להבין מה שאני חושבת שאפשר, אני לא תנכיסטית גדולה, רואים שוב ושוב שהוא רואה עולם כזה בלי מתחים בין אנשים לקדוש ברוך הוא, כל העבודה היא עבודה ככה כמו דמוקרטיה יוונית, ישר מול, אין שום תיווך, וגם האנשים הם כל כך מספיק טובים מטבעם שאפשר להניח להם והכל יהיה בסדר, כן? אין סיבה להתעסק עם מלכים ומלכויות וכנסת וזה, בעצם אנשים הם מספיק טובים, הם יכולים להריץ את הדברים. והוא מאוד מאוד יושב חזק על אחז שלא יתערב בפוליטיקה המקומית. אחז, היו לו 2 ברירות, הוא יכול היה להיכנע או לכרות ברית, והוא מחליט ללכת לאשור ולהיכנע, ושם הוא רואה דגם של האופנה החדשה במזבחות, והוא לוקח את המהנדסים שלו, מעתיקים את המזבח מאשור ובונים דגם מדויק שלו בירושלים. לא די שעושים את זה, מכניסים עבודה זרה ללב ירושלים, גם את בית המקדש שנעשה עכשיו זניח, סוגרים על בריח ומנהיג. ישעיהו בשלב הזה מנתק מגע. אבל, משהו מאוד חתרני קורה,
זה שבזמן שכל הסכסוך הזה עם אחז קורה, חזקיהו, הבן של אחז, גדל על ברכי ישעיהו. את כל החינוך שלו, את כל השקפת העולם, הוא מקבל מישעיהו. והטענה היא שהנבואה הזאת, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, היא נאמרת בלב הימים האפלים של אחז, שיש מזבח עבודה זרה בירושלים, וכשבית המקדש נעול בחושך גדול, ודאי מזווית הראייה של ישעיהו, וישעיהו פורץ עם נבואת נחמה, כי הוא מזהה ילד שנולד לנו, וישועה תבוא ממנו. מי הילד הזה? חזקיהו. והוא ממש מחנך אותו. אחרי שאחז נפטר, חזקיהו עולה לשלטון, ומיד הוא עושה כמה דברים שהמשמעות שלהם היא אני מתחיל דרך חדשה. בתור התחלה הוא עושה לוויה מבזה לאביו, מגורר אותו על מיטה של חבלים, לוויה של עניים, לא לוויה של ילד. מה? כן, נכון. ואז הוא יוצא בכמה דברים שהקו המשותף שלהם זה הקטע הזה שלא רוצה מתווכים בין אנשים לאלוקים. דבר אחד זה בטח השמטי. הוא למשל כותת את נחש הנחושת. נחש הנחושת היה מזכרת שנשארה בימי משה רבינו. מזכרת לגיטימית לגמרי, היא אף פעם לא היוותה איום. אבל כנראה בימי העבודה זרה האלה בירושלים, גם את הנחש התחילו לעבוד. אז הוא כותת את הנחש הזה. הוא